הרבה מסכנים התהפכו ממסכן להיות הכי למעלה, שם מוריש ומעשיר. היום הוא היה מסכן, אחרי... ואתה יכול לראות אחד, תגיד, וואו, איזה מצליח, מחר תראה משפיל אף מרומם, הוריד אותו מיד, מעלה עד למטה. יש ביטחון בעולם הזה? שום דבר, שטויות והבלים. היום הוא ראש ממשלה, מחר תראה אותו ברחוב סתם איש. היום הוא ראש עיר, מחר תראה אותו הולך ברחוב קונה עגבניות. מסתכל עליו, ראש עיר, רפואה שלמה, מי זה בכלל? יש משהו שאדם יכול להגיד, יש לי ביטחון, היום אתה בריא, מי יודע מחר מה יהיה? הרבה תפילה אח שלי, רפאנו השם ונרפא. מישהו יש לו ביטחון בעולם הזה שיכול להגיד, וואלה, אני חסין, אני בן על מוות. אתם מכירים את האיש הזה? דוד המלך צועק בתהילים, גבר יחיה ולא יראה מוות. אין גבר כזה, לא היה כזה ולא יהיה כזה. לא יהיה כזה, אין. רבותיי, מעפר באת ולעפר תשוב. העולם הזה, רבותיי, הוא פרוסדור בפני העולם הבא, כן, עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. העולם הבא דומה לים, והעולם הזה דומה ליבשה. מי שהכין ביבשה מה לאכול בים, יהיה לו בים מה לאכול, מי שלא, לא. העולם הזה דומה לערב שבת, העולם הבא לשבת, מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת, מי שלא טרח, מה יאכל? ראה, אח שלי, כדאי לך להתבונן, כדאי לך לפתוח את העיניים, אל תהיה עוור, אל תהיה בת יענה. תכניס את הראש בחול, איי, מה זה מה יהיה, תגיד את המשוגע,